בוקר טוב. שלום, שלום לכולכם. אנחנו מתקרבים לשבת. תראו, עבר עוד שבוע. עוד שבוע עבר בתוך המצב הזה שמטלטל. אי אפשר להתעלם מהתחושות. הוא מטלטל. אבל השאלה שעולה זה איך אפשר בתוך הטלטלה להרים את הראש מעל המים. אז אני רוצה קצת לחדד איך עושים את זה. תראו, יש פה עץ רימון. בעצם אנחנו לא רואים, רימונים כבר כתפנו. וזה אחד הענפים שהורדנו לסוכות. הענף הזה יבש. כאילו העץ עצמו, איך העלים שלו פורחים. זה פשוט מרגש לראות את כל הירוק. למה אני אומר את זה? מה זה משנה? אז צריך לדעת שכשאדם תלוש, אז הוא מתייבש. אבל כשאדם מחובר, גם אם לרגע יש נשירה של עלים, הוא חוזר חזרה בסוף למקום בטוח. ואני רוצה עכשיו לגעת במשהו אחד שישפוך קצת אור על התקופה הלא פשוטה הזאת. ככה. אנשים מדברים על זה שזה כמו שואה, וזה השואה, וזה כן שואה. אני רוצה להגיד משהו שזה לא שואה, בסדר? יש שם אכזריות נוראית, שהיא מאוד מאוד מאוד, מאותה משפחה של הרשעים המטורפים האלה בשואה. נכון? שואה זה לא. למה? בשואה היינו בגלות. ועם שהוא עם גלותי, שהוא תלוש מארץ ישראל, תלוש מהלאומיות שלו, שהוא נרדף, הוא לא יכול לעשות כלום. אז גם אם מכסחים אותו, הוא מוריד את הראש. אבל ברוך השם הגענו לארץ ישראל. ולרגע קטן, כמו שכתוב, לרגע קטן עזבתיך. ככה נראה. למשך כמה שעות. אבל בכמה שעות האלה, הדגש צריך להיות על השינוי שהעם שלנו עבר. אם בשואה, מרד גטו ורשה היה משהו, של מתי מעט, שם, בתוך כל הרוע הגדול הזה שבאו בצורה ברוטלית מאוד, היו שם אנשים שאמרו, סליחה, אנחנו נלחם בהם. עזבו את שולחן השבת שלהם, את שולחן החג, עלו על מדים ורצו להילחם. זה משהו מדהים, איזה שינוי אדיר עם ישראל עבר. ההתגייסות הזאת של כל כך הרבה אנשים ברגע להגיע ולהילחם. כי היום אנחנו במוד אחר לגמרי, אנחנו במוד של אנשים שהם כבר לא תחת רגלי הפריץ. ואין ספק שאנחנו, זה לא, לכן זה לא סוף. יש פרוז'קטור, אבל הקדוש ברוך הוא בעיתות קשים שם פרוז'קטור. הוא רוצה לגלות לנו מה השם שואל ממך. והפרוז'קטורים מונחים על הליבה. כמו שאני שם בחנות, שאני רוצה עכשיו בחנות להדגיש את מה שאני רוצה למכור, ככה הקדוש ברוך הוא שם פרוז'קטור על מה צריך להסתכל. ולכן, כבר אמרתי את זה, אבל יש דברים צריך לחזור עליהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לכן הקדוש ברוך הוא מחדד לכולנו את האחדות, את החסד, את הלהיות אחד בשביל השני. את כל הנקודות האלה שהן נותנות כוח. כי כשאני עסוק בעשייה,
בנתינה, בחיבור. אני לא תלוש. אנחנו לא תלושים מהעם שלנו. עם ישראל זה בדיוק גוף אחד או הרבה גופים עם נשמה אחת. לכן בן אדם שנמצא בטורונטו תופס מטוס וטס לארץ כי הוא בא להילחם, בא לעזור לאח שלו. מה זה לאח שלו? הוא חלק מהנשמה הגדולה הזאת. זה הנחמה הגדולה שלנו. נקודה שנייה, שהיא לא פחות עוזרת, זה ההבנה שהיא קצת קשה, כי היא דורשת מאמץ, אבל התובנה שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. נכון, אי אפשר להבין איך הכל לטובה. לא תמיד אנחנו רואים את מה הדבר הזה עשה טוב. אבל צריך לדעת שבסוף יגיע הזמן שאנחנו נבין איך כל דבר שקרה במציאות יש בו בתוכו גרעין שיוביל לטובה. נחום איש גמזו לימד אותנו שלא רק כל מה שהשם עושה הכל לטובה, אלא גם זו, הצרה הזאת היא לטובה. זו הדרגה של נחום איש גמזו. התלמיד הגדול של נחום איש גמזו היה רבי עקיבא. ורבי עקיבא לימד אותנו משהו עצום. רבי עקיבא היה בדור של חורבן הבית. הוא ראה את בית המקדש נחרב. זה מחזה מרעיד את הלב. הוא ראה אנשים, תלמידים שלו, שמתו, לפי חלק המדרשים במלחמה. 24,000 תלמידים. עולם שלם. עולם שלם שנמחק. ורבי עקיבא תמיד נמצא בתודעה שלהבין את זה צריך את הסיפור. ספר את הגמרא שתמיד חכם אחד ראה ספינה מטלטלת בים. הוא אומר, וראיתי בה תלמיד חכם אחד. וראיתי שתלמיד חכם הזה טבע, ככה היה נראה, הספינה טבע. הגעתי לארץ ישראל, ואני רואה אותו יושב על הארץ ולומד תורה. ומי הוא? רבי עקיבא. ואז הוא אומר, שאלתי אותו, רבי עקיבא, איך ניצלת? ואז הוא אמר לי, דף של ספינה הזדמן לי, סוג של קרש. עליתי עליו, וכל גל וגל שבא לפניי, נענעתי לו בראשי. אומר רבי עקיבא, יש זמנים שאדם צריך להוריד את הראש. לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אני לא מבין, אז אני מוריד את הראש. כי יש מהלכים שקשה להבין אותם באותו זמן. זה ככה גם בחיים. ככה בחיים. אני אוסיף בשביל להבין את זה עוד טיפה. מי ששם לב, ככל שאנחנו מתבגרים יותר, השבוע עובר יותר מהר. ככל שאנחנו מתבגרים יותר, השנה עוברת מהר. ככל שאנחנו צעירים יותר, יום נראה ארוך. למה? כי ילד, כמה שנים יש לו בחיים? 5, 6, 7, 8, 10, 15? אז כמה מתוך זה שנה? זה המון. שבוע, זה המון. יום. אבל כשאתה מתבגר, יש לך בתוך החיים המון ימים, המון שנים, המון שבועות. אז הפרופורציה שלך על ההתבוננות בעולם משתנה לגמרי. וזה התובנה שכשיש מבט נצחי לאורך דורות, רק אז אפשר לראות את המהלכים שקרו באותו דור. והעליתי פה על נס את דור הגאולה
דור הגאולים, אנשים שלא נכנעים לרגלי הפריץ, אלא יוצאים להילחם. שנזכה בעזרת השם, לראות בטוב השם, עין בעין, במהרה וימינו, אמן.